התסמינים של קרישיות יתר בדם משתנים בין חולה לחולה בהתאם למספר גורמי הסיכון ובהתאם לרמת הקרישיות. מהם התסמינים של קרישיות יתר ואיך מאבחנים אותה? על כך בסרטון הבא. אבחון מהיר של אירוע קרישתי הינו חשוב ביותר, מאחר שבחלק ניכר מהמקרים איחור באבחון יביא לתוצאה פחות טובה. התמונה הקלינית הינה היא הכלי הראשון שיש בידי הרופא לבדוק במה מדובר. תעוקה בחזה מכוונת לאירוע לבבי, הפרעה נוירולוגית מכוונת לאירוע מוחי, ואילו רגל נפוחה מכוונת לחסימה או פקקת ורידית באותה הרגל. אנחנו נוקטים באמצעי הדמיה שונים על מנת לאתר את הכלי הפגוע במדויק, זאת באמצעות צינטור, באמצעות CT ואף MRI, ואילו לגבי פקקת ורידית, ברוב המקרים ניתן לאבחן אותה באמצעות אולטרסאונד, שזוהי בדיקה פשוטה וזמינה 24 שעות בכל חדר מיון. רק לאחר שמצבו של החולה מתייצב, ואפילו כמה שבועות לאחר מכן, מגיע הזמן לעשות ברור באיזו מידה יש בדמו של המטופל איזושהי הפרעת קרישה שגורמת לו לסיכון יתר לאירועים פקקתיים. ראוי לציין שהגורמי סיכון האלה הם די נפוצים, אנחנו מוצאים אותם בכ-15% מהאוכלוסייה, מרביתם לא ידעו עליהם עד סוף ימיהם, ולכן גם אין צורך להתלהב יותר מדי לבדוק אותם כאשר ברור לנו מה היו הנסיבות לאותו אירוע. לסיכום, הבחנה מהירה ומוקדמת של כל המצבים שציינתי הינה חשובה ביותר, מאחר שהיא מאפשרת להגיע בהקדם האפשרי לטיפול יעיל ולמניעה של סיבוכי המחלות הבאות.